ממשיך קדימה, אומר שלום לאבא ולאמא, אומר שלום לפלסטינה. אני לא מסתכל אחורה, סדום ועמורה וזו לא רק מטאפורה. לא מסתכל אל הצדדים, על מה הם מדברים הם לא יודעים. כולנו ילדים, ילדים של החיים, משחקים תופסת לא תתפוס אותי בחיים. יותר בקטע של מחבואים, לך תספור עד 10, לך תחפש את החברים. אחי אני מזמן הלכתי, אם אתם מקווים למכתבים אז וואלה לא שלחתי. המטרה היא מקדשת, הלהבה לוחשת, פשוט חייב ללכת. העלילה מסתבכת, המציאות נושכת והחגיגה נמשכת. אבל אני לא יודלה, למרות שאת די חמוד עלה. אני פשוט בדודה, לעשן לי טיפה בודה באמצע משולש במודה. והמקום הזה רחוק, לא תגיע ברכבת, לא תגיע במסוק. לא רוצה לראות דמעות, רק לוקח את המיקרופון, אומר להתראות. מה אתם יודעים מה זה? נדודים, מה אנחנו מחפשים אנחנו לא יודעים, מה אנחנו מבקשים אנחנו לא זוכרים. כל אחד רוצה לחיות חיים של אחרים, אחרים יו. נדודים, שם מעבר אל הים, מעבר להרים, איפה שלא רואים את הבניינים, ושם אני אצד כל השנים. וואלה אתם בכלל לא מבינים מה זה נדודים. אי פעם הרגשת את הקוצים, פרפרים בבטן פיצוצים, לא צריך שתשימו לי חצים, אני אמצא את הדרך לבדי בין העצים. נדודים, אבק על הפנים, אבק על השיער, על הבגדים, לאן הולכים אנחנו לא יודעים, מה אנחנו מחפשים אנחנו לא זוכרים. איזה אף יש לך, כמו מלפפון. גברת, איזה עיניים יש לך, כמו פנסים של אוטובוס. גברת, איזה אוזניים יש לך, כמו של פיל. גברת! מה אתה מדבר? תראה איך אתה נראה, אתה שקור!